בפתח תקווה, אני כל כך שמחה להגיע לכאן עם הפופ-אפ שלי, אנחנו נהיה פה עד ה-31 בדצמבר, ואני ממש אשמח שתבואו ותפגשו אותי ונתחבק, וכמובן נדבר על איפור. אז המותג שלי בעצם End With Beauty מיוצר במילאנו, ובעצם אני מנסה כל הזמן לחדש ולהביא משהו שעוד לא ראו, והכי חשוב, מוצרים עם המון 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 ערך. אז אני הולכת לשים לך את המטרה הכי מדהימה ever, היא מטורפת, היא מאוד שחורה, היא מאוד עמידה, בוא נראה את שחי עיניים, וואו, איזה הבדל, תסתכל.